הגענו לאינטרנט רימון כדי לראות איך הכל קורה מאחורי הקלעים. אם חשבתם שמאחורי כל סינון עובדים אנשים, אז ברוכים הבאים לשנת 2023. הכל ב-AI. אז הסינון של רימון זה אם אתם חושבים שיש פה אנשים, תשכחו מזה. אנחנו מדברים על קרוב ל-2.5 מיליון משתמשים ברגע נתון, שהמערכת צריכה לכל אחד לזהות את התמונה שהוא רצה, את הסרט שהוא רצה, ושזה יתאים לבית שלו, למשפחה שלו, לעצמו, כל אחד לפי רמת התפיסה הדתית שלו, התפיסה הרוחנית שלו, המשפחתית שלו, ולכן המערכות שלנו בזמן אמת צריכות לסרוק מעל 50 מיליון וידאו ביום נתון, הכל באמצעות בינה מלאכותית, ואנחנו כל תמונה, כל סרט, המערכת סורקת באלפיות השמיעה, ומצליחה להתאים לכל אחד את מה שהוא רצה בבית שלו, במחשב שלו, ובתוך הבית, גם במחשבים שונים, יהיה מחשב אחד שיהיה מותאם לבסיסית, מחשב אחד לגבוהה. אנחנו מבינים היום ברימון שיש לנו לקוחות דתיים, חילונים, חרדים, כל אחד צריך לקבל את החליפה שמותאמת לו בדיוק בשבילו. אינטרנט רימון היא חברה ענקית עם מאות עובדים בארץ ובעולם. אז הרבה פעמים אני שומע שאינטרנט רימון חושבים שזה סניף של בני עקיבא, אז חשבתם. אינטרנט רימון היום, אחרי 15 שנה, זו קבוצה של מעל 300 איש, עובדים בארץ, עובדים בחו"ל. אנחנו משרתים קרוב ל-100,000 בתי אב פה בארץ. אנחנו מספק אינטרנט, היום אנחנו גם כן ספק תשתיות, פורסים סיבים ביהודה ושומרון, בערים חרדיות בארץ. אז לפרוס סיבים זה מסובך, לפרוס סיבים צריך ידע, זה לדעת להפעיל חברות של הנדסה אזרחית ומערכות GIS וטכנאים וקבלנים. בשביל זה גייסנו את האיש מספר אחד בארץ, את ביבי. לא ביבי שאתם מכירים, אלא את יגאל ביבי, סמנכ"ל התשתיות שלנו. אני אתן לו להסביר לכם איך בעצם פורסים סיבים. עקרונית זו תוכנית לפריסה בעיר. זה אומר פריסה מלאה של תשתית אופטית מלאה, בעצם מנקודה מרכזית שלנו, אל כל בית ובית בעיר. מקצה לקצה, ושם בעצם מקימים תשתית חדשה מאפס, בצורה מוסדרת וסדורה, עם כל הגורמי תשתית במדינה. על גבי התשתיות, זה אומר כבל סיב אופטי מהנקודה המרכזית שלנו נקראת פופ, זה הנקודת המרכזית שלנו בעיר, עד השקע בבית הלקוח. תשתית אופטית עצמאית, סדורה, לכל אורך הדרך, עבודה מההתחלה עד הסוף של רימון. אנחנו נותנים היום שירותי הגנה וסינון לאבנגליסטים במדינות ערב. אנחנו נותנים היום שירותי הגנה באמצעות המערכות שלנו גם למשטרות בארצות הברית שנלחמות בעולם הפדופיליה. כלומר, הנושא הזה של תיקון עולם זה כבר לא רק עבודה מקומית פה בארץ, אנחנו מרחיבים את היכולות ואת השירותים באמת לתת את מה שצריכים לפתח פה בארץ, גם ללקוחות אחרים שרוצים פשוט לשמור על השפיות, להחזיר את השליטה לחיים שלהם באינטרנט. זה לא קורה רק פה. אנשים רוצים לשמור על הילדים, על המשפחות, על עצמם, וזה קורה בכל מקום בעולם, ואנחנו באמת צריכים להיות חלוצים ולהביא את מה שעשינו פה בארץ גם למקומות אחרים מחוץ לישראל. We'll be right back.